אומרים שאין סמכות בלי אחריות. התמונות האלה מאתמול בדרום תל אביב והתירוצים שתשמעו כאן תכף מוכיחים במקרה הטוב את ההפך הגמור. אפשר לשים אחריות על בגץ לפעולות שהרשות המבצעת צריכה לבצע במסגרת של החוק. תראי, רצו להכניס אותם למתקן סערונים לשלוש שנים, בגץ יקביל. אז זה בדיוק מה שאי אפשר. והיה את חוק הפקדונות, היה את חוק הפקדונות, שניסו גם, ובגץ גם שם להם ברץ. זה לקחת כסף של מישהו אחר, לא? אני מניח שראית את התמונות הקשות שיצאו אתמול מה... ראיתי, וגם זה... את לא חושבת שלבגץ... היו מספיק התראות, והמשטרה לא עשתה איתם כלום בחייך. וזה לא שהרשות המבצעת לא ניסתה פעם אחר פעם לתת מענה לבעיית המסתננים. עזבו את הממשלה הנוכחית. תקשיבו מה אומר גדעון סער אי שם ב-2014, לפני 9 שנים. התוצאות של פסק הדין הן מאוד קשות, כי אין עוד מכשול נורמטיבי. המדינה איננה יכולה לקבל מצב שבו אין לה כלים להתמודדות עם הסתננות בלתי חוקית. לכן, מה שאני אציע, לקבוע פסקת התגברות בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ולקבוע הגבלה על היכולת של בגץ להתערב בנושאים שנוגעים להסתננות. כאן יריב לוין, עוד הרבה לפני שהפך לשר המשפטים, מבקר את הפסילה הראשונה של חוק המסתננים בידי בגץ, וזו כמובן לא הייתה הפעם האחרונה. החלטה שהופכת את מדינת ישראל ממדינת העם היהודי לאיזה מדינת כל מאגריה. בית המשפט העליון הוכיח פעם נוספת שהוא מנותק מהמציאות, מנותק מהעם, ואני מוכרח לומר גם מנותק מהמשפט. לבית המשפט העליון אין ולא הוקנתה לו שום סמכות לפסול באופן גורף חוקים. זה מתחיל בדיוק לפני 10 שנים. כפי ששמעתם הרגע את לוין, חוק המסתננים הראשון נפל. שנה אחר כך פסילה שנייה. חולפת עוד שנה, הממשלה מנסה לצמצם, לקווץ, להקל, אבל בגץ שוב פוסל. אוגוסט 2017, בגץ מרוקן מתוכן את האפשרות לגירוש למדינה שלישית, וקובע שלא ניתן לעצור מסתנן שלא משתף פעולה. הוא גם מעקר את החלטת הממשלה להטיל סנקציות כלכליות. אתה אמרת אגב טוב שלא חוקקו כל החוקים האלו של נגד המסתננים. תמכת בה. כן, כן, אני לא מתעניין. אולי חשבון נפש על מה שקרה אתמול, בטוח ראית את התמונות משם? אני ראיתי את התמונות, ולצערי אני לא יכול להתראיין. מבחינתך אין שום אחריות לבגץ לסיפור של המסתננים בישראל, בדרום תל אביב בפרט. מי היה צריך לזה שהם לא יהיו בדרום תל אביב? בגץ יכול להגביל את ההחזקה החוקית של אנשים, כל היתר זה אחריות הרשות המבצעת. כך בדיוק נשמעת בריחה מאחריות. על אף שהשופטים ידעו שוב ושוב ליטול מהרשות המחוקקת את האחריות, מה שהלך והתבשל לאט בדרום תל אביב התפרץ אתמול באלימות חסרת תקדים. אפשר לומר שאין הרבה סוגיות, אין אף אולי סוגיה בהיסטוריה של ישראל שהכנסת, הדמוקרטיה והממשלה ממש קידמו שוב ושוב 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 ושוב. גם חקיקה ראשית, גם נהלים, גם הסכמים בינלאומיים, ובית המשפט פסל כמעט את כולם ללא יוצא מן הכלל. לבוא ולומר שזה אשמת הממשלה או שלבית המשפט אין תפקיד, זה פשוט זריעת חול בעיני הציבור.